הקמנו לצבע אדום. הייתי אני, הילדים ובורא עולם. ניגשתי למטבח בשקט מופתי. לקחתי סכינים, נתתי לילדים שלי, לכל ילד סכין, ואמרתי להם, נכנסו מחבלים לעיר, אתם לא יוצאים מהממד, אני פתאום שומעת ורואה צרורות של ירי, שורה של מחבלים הולכים רגלים. פחד אימים, פחד אימים. ואני מרימה את העיניים לבורא עולם, ואני אומרת, זה אני, הילדים שלי ובורא עולם. ואני מבטיחה שאני מקבלת על עצמי שהשבת שלי תהיה שבת קדושה. וקיבלתי את זה באותו שנייה שראיתי אותם, ובאותה שנייה שקיבלתי על עצמי, הם פשוט פסחו על הבית שלי. אין לי הסבר אחר. נטלי וילדיה עזבו למחרת בבוקר את שדרות. נטלי קיבלה על עצמה לשמור את השבת, ובשבת הראשונה ששמרה, חייה ניצלו בשנית. פגיעה ישירה של הקסאם, בשבת, בייחוד בחדר שינה שלי, ואני מודה לקדוש ברוך הוא על זה שאני פה, שאני חיה, שאני נושמת, ושהילדים שלי בחיים.